חברים, כאן נוקס רויאל, בסרטון חדש של קלאש רויאל, והיום אני וחבר שלי, יונתן תגיד שלום. שלום. אז אני ויונתן נעשה לכם את אתגר ה3 על 3, אתגר מאוד מאוד קשה, אז אוקיי, אני מציע לך יונתן. אז כפי ששמתם לב, יש את הארנה 11, ארנה חדשה, וכל מיני תיבות מעל 4,000 גביעים, שמי שמעל 4,000 גביעים מקבל את התיבות, שזה ממש טוב. כן, שמנו פה את הלייטנינג, גובלין ברל, למה אתה עושה קודם את המגדל הגדול? כי ככה צריך. מי אמר? בסדר. אוקיי. טוב, אני שם לך את הגובלין ברל ואת הפריז. אוקיי. טוב, זה הלך בסדר. טוב, כמו עשיתי. יש לך פה זאפ. שיט, נו. מה? רק 18. שנייה. טוב, יונתן, יש לך פיירבול? כן. אז אוקיי, נעשה ב-35, טוב? שנייה, אבל הוא לא מקבץ לי. מה? שנייה. 35, טוב? יואו! הצלחנו! יואו חברים, הצלחנו לעשות את אתגר ה3 על 3. יואו, אני לא מאמין, אני עשיתי לו מסך. יואו. אוי, בטעות יצאתי מהמשחק. מה זה? יואו, זה אדיר. יואו, זה אדיר. מה זה, מה קורה לי? בטעות יצאתי. לא נורא. טוב, אז עשינו את אתגר ה3 על 3. מטורף לגמרי. אז טוב, זה היה הסרטון להיום, אני מקווה שנהנתם, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, אז יאללה ביי.